שלום לכולם. לאחרונה שואלים אותי הרבה מאוד מכרים, חברים, לקוחות, איך מתאמנים על כיסא כיוון שיש להם פציעת רגל, יש רגל אחרי ניתוח או רגל אחרי החלפת ברך או בכלל נקע או שבר, ואי אפשר לעמוד ולהתאמן או לרוץ או ללכת, ולכן אנחנו יושבים על כיסא. אז אני יושב על כיסא שהוא סטול. סטול זה שרפף כזה גבוה ש... אנחנו לא רוצים שיהיה לו כאן ידיות. אז אנחנו יושבים עליו באופן הזה, שימו לב, אנחנו יושבים על קצה הכיסא. קצה הכיסא נותן לנו גב ישר, זה בעצם השורש המרכזי שלנו, עמוד השדרה, הוא יושב ישר על הכיסא, ושתי הרגליים, רגל בימין ורגל בשמאל, ואנחנו מוכנים להתחיל. אז מוכנים? בואו נתחיל עם חימום. חימום הכי פשוט. קודם כל, ננער את הידיים לצדדים. חשוב מאוד... כשאנחנו לא יכולים לעשות ספורט על הרגליים, להמשיך להניע את האנרגיה לפלא גוף עליון. להזרים אנרגיה בכל הגוף, אחרת הגוף שלנו מתחיל לקלוט מחלות ולפתח דברים לא רצויים ולא נעימים. אז הנה אנחנו מניעים, קודם כל משליחים את הידיים פה, מנערים, מזרימים את מחזור הדם לכפות הידיים, חותכים את האוויר כמו חרב. צ'אפ, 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 היד היא חרב גדולה, פאר. החיתוך פה מרים את זה, 1, 2, 1, 2, 1, 2. עשינו 20-30 כאלו, אנחנו ממקדים את היד קדימה, לפני הגוף, ונותנים לה ליפול הצידה. ליפול, ואנחנו מביאים את היד השנייה בדיוק אל מול האף, אצבע אמצעית אל מול האף. 1, 2, 1, 2, 1, 2. אז ככה גם הכתפיים שלנו מתחילות לקבל תנועה, להניע את הכתפיים, הכתף היא פרק פרק. מפרק מאוד מורכב, אנחנו לא רוצים כתפיים שהם frozen shoulder חלילה, רוצים כתפיים שהם נעות בחופשיות, ותכף נעשה עוד תרגילי כתפיים מעגליים, זה יהיה תענוג גדול. אנחנו מתחילים, לוקחים את שתי כפות הידיים יחד, אנחנו רוצים לתת חימום לשורש כף היד, מפרקים מאוד חשובים, הם הברז של האנרגיה שלנו. אז 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ולאחור, 1, 2, 1, 2, 1, 2. אנחנו עושים כאלו 20 קדימה ו-20 אחורה, ואנחנו נמשיך הלאה. מרפקים פנימה, מרפקים החוצה. מרפקים פנימה, החוצה. פנימה בקרוס, החוצה לפתוח. את מי פותחים? לא רק את הידיים, את הסטרנום, העצם שמחברת את שני חלקי כלוב הצלעות, נפתחת, מקלעת השמש נפתחת, ולתת לה לצנוח. עכשיו הידיים תיפגשנה פה למטה בקרוס ולפתוח. למטה בקרוס, עכשיו מתחיל העבודה האירובית, הנשימתית. שאיפה, נשיפה. שאיפה, שאיפה, נשיפה. אז שאיפה בעלייה, נשיפה בירידה. ומכיוון שאנחנו רוצים לעשות סרטונים קצרים שלא יכבידו מבחינת הנפח שלהם, נחזור בסרטון הבא. זה היה קדימון, להתראות בסרטון הבא. נשיקות מרעננה. תתחילו עם החימום, ניפגש עוד מספר דקות.